Ganso delatador. Goel, פנימה! זה הולך פנימה! הלם באצטדיון רמת גן! לפחות עד שידרוך על הדשא בפעם הראשונה כמאמן לאומי, וכנראה גם אחר כך, זה מה שהשם אנדי הרצוג ייצג בעבור אוהדי נבחרת ישראל. מפח נפש גדול, האיש שבמור הגלב מנע את העלייה לפלי אוף מונדיאל 2002. I think it was a good choice to appoint Andy Herzog as national team coach, a great player and also I think one of the best experienced coaches, talented coaches in case of national teams. הרצוג שבינתיים טס לאוסטריה לסידורים אחרונים, יצטרך להביא אותנו לארץ המובטחת, טורניר גדול, או לפחות להחזיר משהו על השער ההוא. He is well prepared. I believe in him 100% and I will stand beside him. אבל לא כולם אוהבים ומבינים את המינוי הזה. כך לדוגמה אייל ברקוביץ' שרצה בעבר לאמן בעצמו את הנבחרת, כתב אמש פוסט זוהם. איך כבר ניתן ההתאחדות נותנים יד למינוי הבזוי הזה? הרי הנבחרת היא של העם והעם שונא את הבן אדם הזה, כותב ברקוביץ'. איזה חשק יש לאוהדי נבחרת ישראל לראות את המשחקים כשעל הקווים עומד אדם שנו ואויב הנבחרת בעבר. אני חושב שמי שקיבל את ההחלטה הזאת זקוק לפסיכיאטר דחוף, אחרת אין לי הסבר למינוי הזה, זו בושה אחת גדולה. אני לא מתכוון לחנך אף אחד ולהגיד לאף אחד מה לומר ומה לא לומר. יהיו דעות לכאן, יהיו דעות לכאן. בסופו של דבר נשתמש בקלישאה הידועה, אנחנו מדינה דמוקרטית וכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. ברקוביץ' מתייחס לא רק לצד המקצועי אלא גם לעובדה שהרצוג כשחקן טען בזמנו שלא בטוח לשחק בארץ. He's here with his heart because his decision was clear. This is a great, great honor and a great challenge from him. He can bring success here for the country. He wants to do it and give all what he has. על המגרש הרצוג היה אמנם כוכב מוערך, אבל כמאמן הוא חסר ניסיון, הוא שימש כעוזר בנבחרת אוסטריה וכעוזרו של יורגן קלינצמן בנבחרת ארצות הברית וגם עם נבחרות צעירות, אבל גם בארצו לא קיבל את הקרדיט להוביל קבוצה או את הנבחרת הבוגרת. תזכירו לי איפה הוא גר את סאוטגייט אימן כמאמן ראשי? כמה זמן? אולי חצי שנה, והוא בכל זאת היום במקום הרביעי בעולם. בברנז'ת הכדורגל הדעות חלוקות, לא רק ברקוביץ', גם אחרים רצו לראות מאמן ישראלי, אבל יש מי שקורא לתת לאוסטרי הזדמנות הוגנת. אני לא חושב שצריך לבוא ולהגיד בגלל החוסר ניסיון. אם המנהל המקצועי נמצא שם, המאמן הזה אימן בעבר, היה עוזר של מאמן טוב, אז מה ההחלטות האלה שכל הזמן מחפשים איך להגיד, להעביר ביקורת על המינוי הזה? לפני כעשור סיפר הרצוג בריאיון שמעולם לא חווה עוינות כמו בישראל. השאלה כעת אם לאוהדי הנבחרת ולקברניטי ההתאחדות שבעי האכזבות יהיה את אורך הרוח כדי שהציטוט הזה לא יהפוך שוב לרלוונטי. Let's work together for a better Israeli football and as I said it, LL Israel.